아니 어세 아니 어세 디자인 그거 제일 못한 보면 간바 What did you say? I say I'm doing African style. African? Yeah. אה, הלך לי כל השערות, הלך לי רפול. תעשה לי הלוואה מהשערות שלך. Yeah, you look very handsome in this style. Yeah, yeah, okay. Look at you, you're beautiful. מה אתה בוקי? רפול, זאתי, כל פעם הייתי נכנס, אומר לה בעיראקית, מה אתה בוקי, מה אתה בוקי. היא הייתה שואלת אותי, מה זה? הייתי אומר לה, לא. אבל הייתי אומר לה, זה, אני אוהב אותך בעברית. כל פעם הייתי בא להסתפרת לה, אני אומר לה, מה אתה בוקי, מה אתה בוקי. יום אחד אני בא, אני רואה את העצובה, אני אומר לך, אבא שלי, אבא שלי מת. I love you. No, it doesn't mean like this. I'm gonna ask my friend, what is matabuki? Matabuki. What does it mean? It's a style of kosher food. Is that what? No, it's good. Can you see? Wow, nice. Yeah, leave me like that. I want to be like that, yeah. All right, guys, I'll talk to you later. Bye.